ערב טוב לכולם, אנחנו במפגש מספר 28 של קהילת אונוטוק. יש לנו פה מפגש יוצא מן הכלל, עם אוסף מומחים במקום אחד, נדיר מאוד. אני מכירה את כולם, חלקם מכירו רק עכשיו אחד את השנייה. את אלון אני מכירה כי הוא היה מרצה שלי בקורס Design Thinking, Lean Management ו-Agile. מאוד נהניתי מהקורס הזה, חיכיתי לו, אני מתה על מתודולוגיית עבודה, למדתי המון, תודה רבה אלון. חכי חכי, יש לך עוד עבודה להגיש. אני הגשתי כבר, אם לא ראית. לא משנה, אני לא בודק עד שכולם מגישים את זה ביחד, זה אי אפשר. אבל זה לא משנה, העיקר שלמדתי איתך. את מילי הכרתי לפני שבועיים בכנס, יוצא מן הכלל, בנושא NFT, הייתי מרותקת 6 שעות, לא זזתי מהכיסא. פשוט מדהים, ממליצה לכולם לצפות בהקלטה. ואת נועה אני מכירה מכל מיני וובינרים שראיתי אותה יחד עם רז ומיכל ואלון, מטעמי לשכה לטכנולוגיית המידע. יש לנו את רז אייפרמן פה, את מיכל זיגלמן שתיתן לנו הרצאה על טסלה בשבוע הבא, דרך אגב ביום חמישי, כולם מוזמנים. רז כבר נתן לנו מפגש של טרנספורמציה דיגיטלית, יש פה שני סטודנטים יחד איתי בינתיים, יבגני וקירה, ויש את איגור שהוא פעיל מאוד בקהילה והוא תמיד איתנו. אז יש לנו מפגש, אני מעבירה את השרביט לאלון שינהל אותו, בבקשה. תודה רבה. אז בעצם נושא המפגש או השם המרכזי, הנושא המרכזי שקבענו לו, הוא נושא די גדול. אני רואה כאן שמיכל, מיכל נעלמה לי. היא תצטרף. הנושא המרכזי שאנחנו בעצם עוסקים בו היום זה הכלכלה, או בוא נגיד ההתנהגות הכלכלית החברתית החדשה. אני לא רוצה להגיד הכלכלה החדשה, מכיוון שמאפייני הכלכלה נשארו כשהיו, ולא, כרגע אני לא רוצה להתמודד איתם, או להגיד שהם השתנו מהותית, אלא אני רוצה להגיד רק שההתנהגות שלנו, ההתנהגות הכללית, משתנה בהתאם, ואני גם אתחיל ואנסה להסביר מה הגורמים לשינוי ההתנהגותי הזה, ולאחר מכן אני אעביר את זה לפאנל המומחים, שבעצם כולם כאן היום מומחים, וכל מי שרוצה יוכל לקבל זכות דיבור אחרי שדוקטור מילי פרי ורואה חשבון רותם נוי יגידו את דעתם, וכמובן כל אחד יוכל להגיד. אבל אני רוצה רק רגע לפני כן להגיד כמה מילים מה בעצם היה הרקע, או מה התפתח, או מה גרם לזה. אחר כך נדבר על המאפיינים. אז ברשותכם אני רוצה לשקף מצגת, וממש בצורה מאוד מאוד מהירה, לעבור על המצגת כדי שנבין על מה אנחנו מדברים. אז יש כאן את הכלכלה החדשה בעידן הדיגיטלי, ומכאן אנחנו בעצם רוצים לדבר קצת על היסודות החברתיים והשיתופיים שמתפתחים לנו. אנחנו נעבור אחד אחד בלי יותר מדי לעומק. ברור שכל אחד מהנוכחים שירצה להרחיב אחד מהנושאים, נוכל להתייחס לנושא הזה ולעמיק. הדבר הראשון, עברנו מהתנהגות שהתנהגות של תן וכך, זאת אומרת, ספק לקוח, התנהגות שבו יש חד-כיווניות בצריכה, או חד-כיווניות בהעברת מוצרים, העברת ידע, לדו-כיווניות. יש שיתופיות, יש תרומה חברתית, אנחנו רואים את זה בקוד הפתוח שהתחיל. האמת היא שלדעתי, התפיסה הזאת של הקוד הפתוח, שאנחנו כבר יכולים לחגוג לה למעלה מ-20 שנה, ככה, give and take, הייתה הראשונה ששמה את זה על המפה, שפתאום התחלנו להבין שניתן לפתח תוכנות או מערכות בלי שאני רק משלם, אלא אני גם נותן ידע, ואז אני יכול לקחת, בלי שאני ספק פורמלי, אלא אני יכול לתת מהידע שלי, ושימו לב, כל הנושא הפורמלי כאן הוא מאוד מאוד חשוב, השיתופיות החלה כאן כאשר כל הנושא הפורמלי ירד מעל הפרק. אלמנט נוסף, בעקבות הטכנולוגיה המאוד מעניינת שהתפתחה לנו, אנחנו יודעים היום לדבר בשפה קצת יותר פרסונלית, זאת אומרת, אנחנו לא מדברים אך ורק על מוצרים שהם מוצרים כלליים מאוד, אנחנו מדברים היום על מוצרים שיכולים להגיע לרמת ההתאמה האישית של הבן אדם.
לזה יש משמעות מאוד מאוד גדולה, מכיוון שכאן אנחנו פתאום רוצים את הידע, את הנתונים על הבן אדם הספציפי, וכדי לקבל את הנתונים, שזה בעצם חלק מהותי או נכס מהותי, אנחנו נותנים תמורה, אבל בעצם כל אחד מאיתנו, אם הוא מבין היטב את מה שאני אומר עכשיו, הוא בעל נכס מאוד מאוד משמעותי, והוא יכול לסחור בו. הנתונים האישיים שלי, אם אני מבין אותם טוב, אם אני מבין מה לעשות איתם, זה מסחר לכל דבר. וכשאנחנו מדברים עם הדור המילניום, ואנחנו אומרים להם מה אתם משתפים ולמה אתם משתפים, אז המחקרים מתחילים להראות כמה הם מודעים לכך שהמידע או הנתונים הם שלהם, הם מוכנים לתת, ובתנאי שזה יהיה בהתאמה לדרישות שלהם. אלמנט נוסף שאנחנו מזהים אותו זה הגלובליזיישן. אנחנו נכנסים יותר ויותר לעולם שמדלג על פני טריטוריות כאלה ואחרות. כולם אומרים לי, מה פתאום אתה אומר את זה? הנה, תראה את המגפה. המגפה סוגרת את הגבולות. חבר'ה, זה בדיוק הפוך. המגפה היא הגלובליזציה. היא גלובלית. היא זו שמעבירה את הווריאנטים ממקום למקום, מכיוון שהגבולות לא יכולים להיסגר. זה נכון שממשלות מנסות להתמודד עם זה בצורה של סגירה, אבל הסגירה היא זמנית, הסגירה היא מקומית, ולא יעזור שום דבר. עדיין הסחורות הן גלובליות. עדיין הארגונים הגלובליים עוברים ממקום למקום, הידע עובר, והידע לשמחתנו הרבה, זה אחד המוצרים היחידים שלא יכול להיפגע מהמגפה, לפחות לא זאת. הידע עובר, אבל כשאנחנו מדברים על untouchable assets, זאת אומרת, הנכסים לא מוחשיים, כמו הידע, או כמו הדיגיטל, או כמו, אנחנו נדבר אחר כך, כל אותם פעילויות דיגיטליות, אז אנחנו מדברים כאן על נכסים שדור המילניום יודע שהם שלו. כיוון שכל שאר הנכסים עדיין שלנו. אני דור ה-X, מה לעשות? שמו לי X על הפרצוף וככה נולדתי, אבל בתור דור ה-X, אני היום, הדור שלי שולט על כל הנכסים, הוא שולט על ההשקעות, שולט על הדנדלן, אוקיי, הוא שולט על המשאבים, וכשאני אומר שולט על ההשקעות, המשמעות היא שגם אם ילדים צעירים עושים סטארט-אפ, עדיין הם מקבלים השקעות מהדור שלי, ואנחנו מחליטים מי ומה. אני מסכים שככל שיקומו יותר יוניקורנס, חברות מאוד גדולות שיש מעליהם יזמים או מנהלים צעירים, העסק יתחיל להשתנות מבחינת ההון, אבל זה עדיין רחוק מאוד. אנחנו עדיין מחזיקים בהון, והאדם העשיר בעולם, או תשימו לב, לשרשרת האנשים העשירים בעולם, יש אולי אחד או שניים מתוך ה-30 הראשונים שהם דור המילניום. ואל תגידו לי שמייסדי גוגל הם דור המילניום, הם לא. הם לפני. אז נמשיך הלאה ונבין שבעצם הנכסים האלו, בגלל הנכסים האלו שהם גלובליים, שהם לא מוחשיים והם גלובליים, הם הנכסים שעליהם אנחנו מדברים. הם אלו שהתחילו לשנות את יסודות הטרנזקציה החברתית לאותה כלכלה חדשה ושיתופית. הנושא של החינמיות. היום, ככל שהדיגיטל נכנס יותר, וככל שהדאטה נכנס יותר, אנחנו מדברים הרבה יותר על המושג הזה שנקרא חינמיות, freeware, אבל חינמיות זה לא חינם. חינמיות זה אומר שיש טרנזקציה. זאת אומרת, אתה משתמש בלי לשלם בכסף שאנחנו מכירים, אבל אתה משלם בכסף שדור ה-X לא מכיר, או פחות מכיר. אתה משלם בנתונים, אתה משלם בדיגיטל, בפעילות שלך בדיגיטל, התשלום הוא קבוע, אתה משלם באפשרות שיווק, של שיווק, שאתה בעצם עוזר לשיווק מאחורה, אתה משלם. אבל זה תשלום שמתחבא מאחורי החינמיות, וצריך לקחת את זה בחשבון. האלמנט הנוסף שאנחנו מדברים עליו, זה המעבר של מוצר, הרבה מאוד מוצרים ויותר ויותר מוצרים כשירות. הנה, לא הכנסתי כאן את מושג הקלאוד. מכיוון שמושג הקלאוד בסופו של דבר הוא חלק מאותו מוצר כשירות, את זה למדתי מרז, שנמצא כאן. ובסופו של דבר, אם אתה רוצה לאחסן את המידע, אתה יכול לאחסן אותו באיזשהו דאטה ווירהאוס, ואתה יכול לעבור לענן, אתה יכול שהדאטה הזה יוחסן ויהיה שלך, ואתה יכול לקבל את המוצר הזה כשירות, לעבור לענן, ואז לקבל אותו כשירות, עם ניתוחים ועם כל מה שאתה צריך, זה בעצם חלק מהמאמר. אבל היום אנחנו מדברים על הרבה מאוד מוצרים שניתנים, אתה יכול להינתן. הנה, המדינה היום
לא היום, כבר ב-2018, רצה לכיוון של רגולציה למכונית ללא נהג, זאת אומרת מכונית אוטונומית, אבל גם מכונית ללא בעלות, זאת אומרת מכונית כשירות, שזאת המטרה המרכזית לאותה מכונית או לאותו שירות, שבדיוק עכשיו הממשלה החדשה מדברת על כל אותם אוטובוסים חשמליים, אוטונומיים שינו וכן הלאה, בדיוק ככה, המכוניות האוטונומיות העתידיות, שלא יוכלו להיכנס כנראה, קרוב לוודאי, בעשור הקרוב, לא יוכלו להיכנס כמכוניות פרטיות, בטח לא כשיש מכוניות רגילות ומכוניות אוטונומיות מאוד מסוכן, אבל מכונית כשירות או מוצר של השאה כשירות כן תוכל לקבל, והאלמנטים האלו מחליט. כמובן שכל דבר אני אומר ממש בקיצור, אני לא רוצה לקחת כאן יותר מדי זמן, אם תרצו אחר כך ניתן להרחיב כל דבר. אנחנו כבר מזה 20 שנה נמצאים בדור שלוקח את כל המידע והופך אותו לפתרונות מעשיים. אנחנו לא אוהבים כבר רק לדבר או לדון על הנושא, אנחנו רוצים לראות את הפתרון הלכה למעשה. המעבר הזה מצריך אותנו או מאפשר לנו, לכל אחד מאיתנו, לחשוב היטב מה אני יודע או איזה מוצר יש לי בבית או תחת היד שלי שאני יכול למכור אותו. ופתאום אנחנו מתחילים לדבר באחד מיסודות הכלכלה החדשה או הכלכלה השיתופית אומרת, וואו, יש לי משהו שנמצא תחת היד שלי שאני יכול לשתף, סלש, למכור, אני יכול לעשות אותו, את זה בשעות הפנאי שלי, אני יכול לעשות את זה בנוסף על הפעילות הרגילה שלי, אבל זה לגיטימי, מכיוון שאני מחפש פתרון מעשי, והפתרון המעשי יכול להיות בחנייה שהיא ריקה ומתחת לבית, שאותה אני יכול להזכיר, או את הספה או את החדר, שאותו אני יכול להזכיר, מכיוון שזה נכס שיש לי, אני יודע איך לשכן, אז בואו, הנה, אני נותן את זה כפתרון. המעבר המהיר הזה, מידע או מנכסים לפתרונות, הוא גם כן חלק או יסוד משמעותי מאוד מאותה כלכלה חדשה שאנחנו מדברים. על אותו רעיון, על אותו עניין, אנחנו מדברים מרעיון לפתרון. אנחנו מדברים, דיברנו הרבה מאוד, במשך הרבה שנים, גם בדור ה-X, בדור ה-X פיתחו את האינטרנט, בדור ה-X פיתחו את האנרגיה, את הרכב, את המנוע, הרבה מאוד דברים פותחו בדור ה-X. יצירתיות הייתה שמה מלא. פתרונות, היו שמה פתרונות תעשייתיים, פתרונות גדולים, פתרונות שהיו צרכו הרבה מאוד משאבים. אבל רגע, אם אנחנו מגיעים לעולם הדיגיטלי ולעולם המהיר הזה, ולעולם שכל אחד מאיתנו יכול בעצם לשווק משהו ממנו, אנחנו רוצים לצמצם את העלויות, אז פתאום התחלנו לדבר על אג'ייל, והתחלנו לדבר על צמצום עלויות, ואנחנו רוצים להגיע מהר מאוד מרעיון לפתרון. המהירות כאן הוא חלק מאוד משמעותי, וכאן נכנסים הברוקרים, המתווכים השונים, בעלי הפלטפורמות, שעוזרים לנו לעבור מהר מפתרון, מרעיון לפתרון. אז אנחנו נראה אחר כך את החברות השונות, שבסך הכל פיתחו פלטפורמות, והיום השווי שלהם מאוד גבוה, רק מכיוון שמאפשרים לנו לעבור מהר מאוד מרעיון שיש לי, לתת פתרון. הביג דאטה, בואו לא נוסיף על זה, אנחנו מבינים מה זה דאטה, אנחנו מבינים פחות או יותר את כל האפשרויות שאפשר לעשות מהביג דאטה, ועכשיו אני אסתור את כל מה שאמרתי במשפט האחרון, אין לנו מושג מה לעשות עם הביג דאטה, אנחנו לא יודעים עדיין איך לנצל את זה בצורה הכי נכונה והכי טובה, אנחנו נמצאים רק בלמידה, אבל אנחנו יודעים דבר אחד, מסתתר שם סוד קיומי גדול, באמת, אם אנחנו נצליח להבין אותו, וככל שנצליח להבין את הקשרים השונים שיש בתוך אותם נתונים, נרוויח, אבל אנחנו רק בתחילת הדרך, וזה חלק חשוב מאוד מאותה כלכלה שאומרת, יש לנו את היכולת להתחיל להתמודד עם קצת יותר נתונים ממה שהיה עד עכשיו, וזה אומר שיכול להיות שיש לנו ביד הרבה מאוד כוח באותם נתונים, זה אלמנט חשוב. האלמנט הנוסף זה הפרוסיומר, היוצר והיצרן ביחד, שכל אחד מאיתנו יכול עכשיו לדלג על המשוכה של אני מבקש או אני מחפש עכשיו איזשהו ספק או איזשהו יצרן כדי לקנות 1, 2, 3, אני נכנס לפלטפורמה ואני מקבל את זה מהשכן שלי, אני מקבל את זה ממישהו אחר שנמצא, אני מקבל את זה מאדם כמוני, וכל אחד מאיתנו, אם ימיר את הידע שיש לו או את הנכסים שיש לו, יוכל להיכנס מהר מאוד לזה, ואני חושב שה-NFT זה אחד הכלים המדהימים ביותר שממחישים את זה בצורה הכי מהירה, אבל אני לא אגנוב למילי. כל הנושא של התפעול, היעיל, הזריז, הגמיש, האג'יל, דיברנו מקודם, כל אלה הם אלמנטים שנכנסים כדי לקצר את המעבר מרעיון לפתרון, אנחנו רוצים פעילות יישומית. עכשיו יש קטע מעניין, מכיוון שזאת שאלה,
שאלה שאני תמיד מעביר אותה בשיעורים, ושאלה שאני תמיד שואל אותה, האם אנחנו, נמאס לנו מהפתרונות המאוד מאוד גדולים, מדויקים, נגיד כך מכונית, דבר על זה מקודם, האם אנחנו רוצים באמת לקבל מכונית מדויקת ומצוינת, שיש לה הכל ולשלם עליה כוח בכסף ולהיות הבעלים שלה, או בסך הכל אנחנו רוצים את הטרנספורטציה ממקום אחד למקום שני וזהו. והדור החדש מלמד אותנו, שבמה שמעניין אותו זה לא המוצר, כמו שאמרנו, אלא המענה, והמענה יכול להיות מקומי, הוא לא חייב להיות מלא, זה יכול להיות היד שתיים פורח, כמו אני לא יודע מה, ומקפץ לנו בהרבה מאוד פרסומות, שמזמן לא ראינו כמה פרסומות ליד שתיים יש, ואנחנו רואים שיש היום, הסאבלט הפך להיות מילת מפתח, מאחד לשני, במקום דירה אני מזכיר, ובמקום השכרה מלאה אני מזכיר אותו לחודש, ובמקום השכרה לחודש אני מזכיר את הספה, והכל מאוד קל ופשוט ומהיר. וזה חלק מהעולם האג'ילי. האג'ילי, הסקראם, אם אני אקח אותו כמתודה, זה מתודה. אבל האג'יליות זו תפיסה. והתפיסה הזאת אומרת שאני מוכן לקבל מוצר לא אפוי עד הסוף, להתנסות איתו ולהחזיר אותו. ואפילו מייקרוסופט כבר פועלת ככה, החברה הגדולה. וזה מעניין. השלב הבא זה חוכמת ההמון. אנחנו מסתמכים הרבה מאוד על מה שאחרים אומרים. לא, הם לא חייבים להגיד את זה. הם פשוט חייבים לפעול. והראשונה, לא הראשונה, אחת הראשונות שהבינה את זה בצורה מאוד ברורה, שאתה לא חייב להגיד שום דבר, אתה פשוט חייב לפעול, ואם יש חברה שמסוגלת ללקט את מקבץ הפעילויות שלך, ולהפוך אותו לאבן דרך, זה ווייז. וכשגוגל שילמו עליו עליהם מיליארד דולר, וכולם שאלו למה מיליארד, כאילו יש לכם את גוגל מפס וכן הלאה, זה מכיוון אנחנו היום רצים אחרי הצורך והיכולת לקחת את חוכמת ההמון ולהפוך אותה בצורה מאוד אג'ילית לשירות שהוא חינמי ונותן לנו אלמנט גלובלי, אפילו בתהליך של שיתוף. שימו לב איך לקחתי את כל המילים ושמתי אותם הכל ביחד, והנה יש לנו הגדרה מצוינת לכלכלה השיתופית שאנחנו מגיעים. אז אני רק רוצה לשים איילייט על המתווך. המתווך הוא חלק מאוד מאוד מרכזי, הוא זה שמקצר לנו את התהליך, הוא זה שנותן לנו את הביטחון, הוא זה שנותן לנו את החוזים בין אחד לשני, הוא זה שנותן לנו את האמינות, אבל הוא לא נותן את המוצר, ולפעמים גם לא את השירות. התיווך הוא השירות שהוא נותן, וזה יכול להיות בהרבה מאוד היבטים, בהרבה מאוד נושאים, ושימו לב בבקשה לרשימה הזאת, ותראו כמה, מהו השווי של החברות, שכמעט ואין להם נכסים, אלא רק יכולת תיווך מאוד מאוד מהירה. וזה מלפני שנה, עוד לפני היוניקורנס שיש עכשיו, שמחליפים את כל הרשימה הזאת מחדש. אוקיי? ומכאן מה שחשוב זה לבוא ולומר, זה יכול לבוא בכל תחומי החיים, זה יכול לבוא בכל רגע נתון, ויוניקורן היום, אם ניכנס היטב לעובי הקורה, אנחנו נראה יש כ-19 יוניקורנס באזור במדינת תל אביב, פחות או יותר. מתוכם כ- 60%, סדר גודל של 12-13, עוסקים בעולם הפינטק, שהם בעצם מתווכים מחדש את הנכסים שנמצאים בידי הציבור, עוד על תשתיות, שהם משנים את מושג התשתית, ממושג של, כמו שאמרנו, מוצר ברזל, למושג בכלל של שירות, ויש עוד נוספים שהם בכל העולם של הקונסיומינג, בצורות קנייה וכן הלאה, שכולם בעצם מייצרים איזשהו סוג של תיווך. אז בעצם האלמנט החדש ביותר שלי כרגע זה להגיד לכם תודה, לעצור את השיתוף, ומכאן אני קודם כל רוצה להעביר את הדיבור לרותם, רואה חשבון רותם נוי, יש לנו איתך כמה דקות מכיוון שהיא צריכה עוד מעט כבר לזוז, אז קודם כל רותם שלך. מה את אומרת על הכלכלה החדשה? האם הדברים ששמענו עכשיו מייצרים עד כדי מודלים עסקיים חדשים לחברות? האם אנחנו בדרך לשנות בכלל את כל מודל העבודה שלך? אז ראשית אני חושבת שלגמרי, אני חושבת שראשית אלון נתת הקדמה נרחבת, מפורטת ויותר בהירה ממנה לדעתי אי אפשר לתת.
אז אני מתמחה בטרנספורמציה דיגיטלית, וטרנספורמציה דיגיטלית מתחילה תמיד מהמודל העסקי. המודל העסקי שהפנים שלו הוא כלפי הלקוח, ורואה קודם את הלקוח. וכשאנחנו מדברים על כלכלה חברתית, או כלכלה שיתופית, או כלכלה משתפת, תלוי איך אתם מדברים, איך כל אחד קורא לה, אנחנו למעשה, חוץ משאנחנו מדברים על המתווך, שאתה צודק, ויש לו תפקיד מאוד מאוד חשוב, אנחנו מדברים על צרכן שצריך, שרוצה לצרוך שירות או נכס, ואנחנו מדברים על מי שהוא בעל הנכס או בעל השירות, שיש לו את השירות או הנכס בעודף. ולמעשה אנחנו יוצרים איזשהו מודל עסקי לאותו מתווך, שגם גוזר קופון, אבל גם נותן ערך מאוד מאוד גדול, ומשלב, אם זה באינטרנט או אם זה בכל מיני מקומות אחרים, בין אותו צרכן ובין אותו בעל עסק שנותן בעל עסק או פרטי שנותן את השירות או את המוצר. אנחנו רואים בעיקר בחמש שנים האחרונות, אבל אני מזכירה לכולנו שהביג טק הראשונה שטיפלה בנושא של כלכלה שיתופית או מוצר שיתופי שאנחנו משתפים בשנת 2005 הייתה יוטיוב. אותו בן אדם שבפעם הראשונה העלה איזשהו סרטון לאיזושהי פלטפורמה שהוא הקים, שהוא מסתכל על איזשהו פיל ומדבר על הפיל, והסרטון הזה על הפלטפורמה הזאת קיבל 80 אלף לייקים. והיום איך אנחנו למעשה רואים אם השירות או המוצר שאותו שאנחנו רוצים לצרוך הוא מיטבי וטוב, לא לפי הכסף, לא לפי תמונה, אלא לפי רגשי, אקט רגשי של אנשים שנותנים לייקים או כותבים חמישה כוכבים, והעולם משתנה, החברתיות הזאת היא משתנה, ואנחנו גוזרים קופון, אם זה פתאום, כמו שאמרת, יש לנו מודל עסקי שחדר ניתן להשכרה, או רכב עושה את הדרך שלו ממקום X ו-Y, באמצע הוא יכול לעשות הרבה מאוד כסף מלפחות שניים או שלושה אנשים שנמצאים רוצים לנסוע ברכב. ולדעתי זה החדשנות, לדעתי זה המודלים העסקיים האלה של החברות, שלדעתי עוד רק יקומו. אנחנו יודעים על Airbnb, שהיום היא רשת בתי המלון הגדולה ביותר בעולם, שאין לה חדר אחד או נכס אחד עליה, כי היא מנהלת בפלטפורמה שלה 80 מיליון חדרים, או אם אנחנו מדברים על אובר, או אם אנחנו מדברים על כל חברה אחרת, ולדעתי זה רק הולך ויגדל. אנחנו היום יודעים שגם חברות עושות את זה, אם זה ג'ון דיר שהיום באה ומזכירה או משתפת את הטרקטורים שלה כשהיא לא משתמשת בהם, ואני חושבת שהתשובה שלך, התשובה לשאלה שלך בגדול היא כן, כי המודלים העסקיים שלנו רק השתנו. אני חושבת שאנחנו רק בהתחלה, ומקווה שהבאתי את החדשנות שבמודל העסקי. אנחנו לא שומעים אותך, אתה במיוט, אלון. אני יודע, האם תוכלי לתת לנו איזשהו דוגמה, נגיד לאחד מהחברות האלה, כמו Airbnb או דברים כאלה, לאותו מודל עסקי, והשאלה הגדולה שמסתתרת מאחורי זה, האם כל אחד מאיתנו יכול עכשיו לפתוח איזושהי חברה כזאת, עם המודל העסקי הזה, ולהיות או מתווך, או אני יודע מה, פרוסיומר, כמו שאמר. תראה, המודל העסקי של Airbnb בא ואומר, אני בונה פלטפורמה שמחברת בין מי שיש לו כרגע חדר, כמו שאמרת, בבית מלון, בבית שלו, או דירה שהוא לא משתמש בה, או שהוא נוסע לחול ורוצה לסבלט אותה, לבין צרכן, ויש לו את החדר או כמה משאבים שהם עוטפים, וצרכן שרוצה to consume את אותו חדר במקום הספציפי הזה, ויכול לצרוך אותה. עכשיו, כמות החדרים והגודל של החדרים והעלות שלהם היא משתנה. אני אספר לכם, שבוע שעבר, חלקכם יודעים, הייתי בפריז, יכולתי לבחור ללכת לבית מלון, שאני יודעת כמה הוא היה עולה לי, ויש לי שלושה כוכבים, ועם עלות מאוד מאוד ברורה, וכשנכנסתי ל-Airbnb, מצאתי, אני לא אגיד לכם, רחוב ליד בית המלון, אלא מול בית המלון שרציתי לזכור, מצאתי בניין עם חדרים, שאני הזכרתי לי ולבת שלי חדר, בשליש המחיר, חדר מתוק לחלוטין,
שעשיתי מה שאני רוצה, ויכולתי לישון ולנקות ולעשות מה שאני רוצה, בשליש מחיר, וזה המודל העסקי, ש-Airbnb בא וגוזרת על זה את העמלה שלה, אבל נתתי לפיליפ, ושילמתי לפיליפ על נכס, שהוא לא נמצא כרגע בפריז, והוא הרוויח עליו דירה, והוא לא צריך איזושהי רגולציה של בית מלון, להקים בית מלון, או להיות חלק מרגולציה של בתי המלון, והוא קיבל הכנסה נוספת, כמו שאמרת, בזמנו הפנוי, הוא נסע לו לבית שלו בדרום צרפת, אחריי הגיע מישהו אחר וקיבל את אותו חדר, ועשה מזה כסף. ולכן כגודל החדשנות או כגודל הקריאטיביות, ככה יהיה גודל היכולת ליצור את הכלכלות השיתופיות העתידיות. אם זה היום אנחנו באובר באים ואומרים, טוב, רותם נוסעת מתל אביב לבאר שבע, ובאמצע יכולה לעבור ב-X, Y ו-Z, ולאסוף אנשים כקרפול שישלמו לה, אולי בעתיד הרכב של רותם שהיה השבוע שעבר ליד הבית, כי היא הייתה בפריז, יכול לשרת 5 אנשים כל יום, ורותם הייתה יכולה לעשות על הרכב הזה גם כן כסף. רגע, אז אם תכון שאלה אחת ממוקדת, את היום מנהלת פרויקטים גלובליים בחברה בינלאומית. נכון. שעוסקת ב, ב... בוא נגיד, הנכס שלה הוא משאב מאוד מאוד מרכזי, אבל אני שואל אותך, האם אתם חוששים מתחרות שלכם, שתהיה על ידי אנשים בודדים, או איזשהו חברת סטארט-אפ פתאום תקים איזשהו פלטפורמה ותשבש לכם את המודל העסקי, או שאתם חושבים שאתם מעבר לתחרות הזאת? אז תראה, ראשית חשבנו, וזה קיים, מי שלא יודע, אני עובדת ב-ICL, חברת כימיקלים לישראל לשעבר, המשאב העיקרי שלנו הוא משאב שהוא כימיקלים, מכל מיני סוגים ומכל מיני פלטפורמות, ולכן באמת בחצי שנה האחרונה, בגלל מה שאתה אמרת, וגם בקורונה, אני אתחיל קודם עם החצי שנה האחרונה, ואחר כך אני אספר מה אנחנו גם עשינו מהבחינה של הנושא הזה בקורונה, בחצי שנה האחרונה אנחנו הקמנו הוב, שנקרא ICL Planet, שבא ואומר, אנחנו נשתף עם סטארט-אפים, אם זה סטארט-אפים פרטיים או לא פרטיים, אנחנו נשתף את המשאבים שלנו, אם זה הכימיקלים, אם זה האסטס שלנו, אם זה הפטנטים, כדי ליצור בשיתופיות, يعني בהאבים, באקסלרטורים, למנוע את זה שמישהו יעשה את זה בפן הפרטי. אנחנו באנו והקדמנו ואמרנו, אנחנו נותנים לכם את הפלטפורמה לשבת אצלנו, כמו אותם יוניקורנס, ואנחנו ניתן לכם את האסט ואת המשאבים, ותעשו את זה יחד איתנו. זה אחד, זה ICL Planet. ומה שאנחנו עשינו בפלטפורמה כדי למנוע, בקורונה, סליחה, כדי למנוע את זה שיקומו כל מיני אתרי אינטרנט שימכרו את המשאבים שלנו, קרי את הכימיקלים, אנחנו הקמנו פלטפורמת מסחר חינמית, שמקשרת בין אגרונומים, בין פארמרס, עיקרים, ובין גרוארס שהם מגדלים, ואפילו הבאנו לפלטפורמה הזאת את נטפים, או כל מיני אקוסיסטם שלנו, נתנו פלטפורמה חינמית לגמרי, שבאה ומקשרת, פלטפורמה חברתית שמקשרת, כדי למנוע את התחרות הזאת. זאת אומרת, הפכתם בעצמכם להיות ברוקר. ליוניקורן ואקסלרטור שעושה את זה. מדהים. מדהים, תודה, זה מדהים, אני חושב שיש הרבה חברות היום, באמת בסדר, שימו לב איך הם קראו לזה, Hub Planet, כאילו, זו חברה לא, אין לה הרבה מעצורים לחברה הזאת. לגמרי, עכשיו אני רוצה לספר שאפרופו עם זה, גם מה שאנחנו עשינו ב-ICL, אבל אני רוצה להגיד שמה שאתה אומר, בנושא של חדשנות ובנושא של כלכלה שיתופית, ניתן לכם דוגמה, דווקא חבר שלי, חלקכם אולי מכירים, פלטפורמת לושה. מישהו מכיר את פלטפורמת לושה? פלטפורמת לושה היא פלטפורמת אינטרנטית. איפה שאשתו של דרור גלוברמן עובדת, נכון? נכון. קרן גוטר, הקימו אותה שתי סטארט-אפיסטים, אחד הגיע בכלל מה-HR, אסף, חבר שלי, אבא של אחד החברים הכי טובים של הבן שלי, ועוד בחור, ומה שהם עשו הוא גם כן חדשני. בנו פלטפורמה למנהלי מחירות, B2B, איך
אפשר לעשות אקסלרציה למנהלי מחירות. תקשיבו, זה גאוני. זה גאוני איך לקשר בין מנהלי מחירות שיעשו בשיתופיות מיזמים עם ניהול מחירות על יוזמות ביחד. אז השמיים הם הגבול. אפרופו אשתוק פנתה אפליקציה ל-HR ומגייסים, אותו דבר, שיתופי, לגמרי, לגמרי. היום, על כל דבר, מהחלב שלנו, עד הדירה שלנו, הרכב שלנו, על הכל אנחנו יכולים לבנות פלטפורמות, אנחנו רק צריכים להיות חדשניים. זו דעתי. וגם ICL, ואני אסגור, גם ICL, שאפשר להגיד עליה שהיא חברה גדולה וג'יינט והסתדרותית ומאוד מאוד tradition, גם אנחנו עשינו בשנה האחרונה, כמו שאמרת, הרבה דברים כדי לעשות את הכלכלה השיתופית הזאת הרבה יותר חדשנית, כדי למנוע את התחרותיות. כן, מישהו רצה לשאול שאלה? לא, אני רציתי דווקא לומר בהקשר הזה, שאני, קודם כל אני מסכימה באמת עם כל מילה שאת אומרת, וטניה וז'ניה שנמצאים פה, מכירים את השיעורים שלי, שאני באמת מדברת על זה, באמת על הסיפור הזה של החיבור הזה בין ביקוש להיצע, שזה בעצם המודל העסקי החדש וכו'. עכשיו, מה שמעניין, זה שמאז ומתמיד זה היה אפשרי, אבל זה היה בסקיילים מאוד נמוכים. אני זוכרת שאני עבדתי ליד יהודה הלוי, אז אני הייתי שמה כל יום פנגו, אבל הבוס שלי בזמנו הזכיר ממישהו את החנייה שלו. זאת אומרת, אפשר היה לעשות את הדבר הזה, אבל היום באמת, המודלים האלה של המרקט פלייס, שבאמת הפכו, אתם קראתם, קוראים לזה גלובל הב, ואיירבי-אנבי פלנט, ו-Airbnb מדברים על כך שבעצם העולם שייך לכולנו למעשה, וזאת באמת החדשנות של המודלים העסקיים, היא שינתה לחלוטין את התמונה. לגמרי. אני חושב שכן, אני חושב שמשהו מסתתר מאחורי, שאנחנו רוצים קצת בהמשך לפענח את זה, משהו מסתתר שהוא סוד קטן מאחורי מה שרותם אומרת. בעצם בכל תחום, בכל נושא, אפשר למצוא את הפלטפורמה שתאפשר לייצר את הדבר הזה. השאלה רק, תמצאו אותו, תמצאו את הפלטפורמה הגיונית יותר, אבל אחד הפלטפורמות המעניינות ביותר שלנו נעוצה באמת ביכולת להעביר מוצרים מאחד לשני, לשמור על הזכויות, להעביר כסף, ובכל זאת מדובר בסך הכל במוצרים וירטואליים. לפני כמה ימים, לא, סליחה, שבוע, נמכר הסרטון של צ'רלי, ביוטיוב, אתם זוכרים את הסרטון של צ'רלי, לפני הילדים שהוא לעס אותו, נתן לו איזה ביסט, לא משנה, הסרטון של צ'רלי בפלטפורמת ה-NFT, אבל מה זה? מה זה הדבר הזה בכלל? איך בכלל שומרים את הנכסים, את הזכויות שלך? איך מעבירים נכסים לא מוחשים? דוקטור מילי פרי, אלופת העולם, וגם הנציגה שלנו ב-OECD, ובכלל, בפלנט. תודה רבה, אלון. וואו, אני... למה בפלנט? לא... בגלקסיה כולה, למה עושה ככה? לא יודעת אפילו מאיפה להתחיל. באנגלית אומרים, I kindly disagree. עם כל מה שנאמר פה עכשיו, אני רוצה להפוך לגמרי את המודלים. לא העסקיים, לא החברתיים, זה בעיניי חשיבה של היום, והבלוקצ'יין, שהוא הפרדיים שיפט, הולך להפוך את העולם על פיו, בהרבה מאוד מובנים. קודם כל, אני רואה כאן איזשהו תהליך, אוקיי? אנחנו יצאנו מהפטרנליזם הזה, התאגידי, ששמעתי פה שמנסים, with all due respect לרותם ולאלון, למנוע תחרות, גד, להמציא מודלים חדשים בשביל שיבואו יותר לקוחות, גד, אנחנו מדברים פה בעיניים של התאגידים, ואני ממש urging you לחשוב על כך שהעולם הולך להתהפך, הוא כבר מתהפך, אנחנו נדבר מהעיניים שלנו, אנחנו אלה שחשובים, אנחנו הלקוחות, אנחנו אלה שנדרשים, אנחנו אלה שניתן, הפיבוט לא יהיה התאגיד שברוב טובו יקים לנו פלטפורמות לשיתוף,
או ברוב טובו יאפשר לנו להעביר מידע בין אחד לשני, או ברוב טובו או לא בטובו ייקח את הנתונים שלנו ויעשה מזה רווח מצוין. אנחנו מדברים הרבה מאוד שנים על המרכזיות, הלקוח במרכז, הלקוח חשוב, אנחנו צריכים להיות מסביב ללקוח. לא, זה אנחנו שנשים את החברות באמצע או בצד או למעלה או למטה. אנחנו אלה שמייצרים את העולם הכלכלי, אנחנו אלה, הלקוחות הם אלה שנותנים ערך למוצר, לנכס, לשירות. אנחנו נהיה אלה שנשלוט בעולם, אנחנו לא נהיה יותר בידיים של לא תאגידים, לא חברות ואפילו לא סטארט-אפים, תסלחו לי. כי בעולם של היום, שמבחינתי זה כבר העולם של אתמול, אנחנו נשענים על יכולות טכנולוגיות של מתווכים. וגם אלון, מורי ורבי, אמר, באמת, מי שהכי חשוב זה המתווכים. הם מקשרים בינינו. So, יש לי breaking news, אנחנו לא צריכים את המתווכים. הבלוקצ'יין הולך לייתר את כל המתווכים בטווח של ה-10 שנים, 20 שנה הקרובות, וזה לא סיסמה. אנחנו בעולם הכלכלי עוברים לעולם שהיום מוטמע מושג חדש, קוראים לו פיג'יטלי. זה הלחמה הלחם של המילה פיזי ודיגיטלי. אנחנו בעצם נכנסים לאיזשהו עולם שאנחנו חיים בו באופן פיזי, כי אנחנו יצורים ביולוגיים, אבל רוב הפעילות שלנו והשירות שאנחנו נצרוך והידע שלנו והנכסים שלנו יהיו בעולם הווירטואלי. אז אנחנו נחיה פיזית בעולם הפיזי, כי אנחנו צריכים לצרוך מזון ואנחנו צריכים לשתות ואנחנו צריכים לעשות עוד כמה דברים פיזיים, ומאוד יכול להיות שאנחנו כבר לא נעשה הרבה דברים פיזיים שעשינו קודם, כמו ללכת למשרד או ללכת לעבודה או ללכת לאוניברסיטה, ואנחנו נצרוך את השירותים האלה בצורה אחרת. אנחנו נפעל בעיקר בעולם הדיגיטלי, וירטואלי, איך שאתם לא רוצים לקרוא לו, ואנחנו נצטרך פלטפורמות אחרות לחלוטין, לאו דווקא תאגידיות. אני, כשאני מסבירה מעט, אני לא כלכלנית, אבל כשאני מסבירה על איך פועלת כלכלה, אז אני נותנת את הדוגמה הכי פשוטה, שבשביל ששני אנשים יעשו איזושהי טרנזאקציה, הם צריכים איזשהו סוג של אמון. הג'סטה הכי פשוטה, שמאוד קשה לעשות אותה בזום, של לחיצת יד, הייתי לוחצת את ידו של אלון אם הוא היה נותן לי, לחיצת היד מגיעה הנה בשביל להראות שאנחנו לא, כן, בימים עברו, אנחנו לא מחזיקים פה סכין ביד ובאים בלב ולא שלם לטרנזאקציה או לקשר הכלכלי שאנחנו רוצים לעשות בינינו. לחיצת היד מייצרת סוג של אמון. עכשיו, האמון הזה הוא פיזי, אוקיי? אנחנו יכולים לייצר אותו כשאנחנו רואים בן אדם eye to eye, שאנחנו עומדים לידו, שאנחנו יכולים לעשות את הג'סטה הזאת המאוד ראשונית של כל בן אנוש, ליצור קשר עם האדם שעומד מולו. אבל בעולם הכלכלי, בגלל שאנחנו יצאנו מתוך הכפר הקטן שבו גרנו, אם היינו אז שחיינו בעולם הקטן, ואני רציתי למכור את הפרה של אבא שלי, שקיבלתי אותה בירושה, כל הכפר ידע שהפרה הזאת, הנכס הזה הוא שלי, כי זה היה כפר קטן, והידיעה הייתה במרכז של הכפר. זאת אומרת, כולנו הכרנו אחד את השני. היום בעולם הדיגיטלי, הווירטואלי, הגלובלי, אנחנו לא מכירים את האנשים שאנחנו עושים איתם עסקים, ואנחנו צריכים לייצר את האמון הזה בדרך אחרת, לא בדרך של לחיצת יד, וגם לא בדרך שאחרים זוכרים שאני הבעלים של הנכס, כי אנחנו כבר לא בכפר הזה. ואם אני עושה עסקים עם מישהו בסין וקונה ממנו אופניים, אנחנו רוצים לייצר איזשהו אמון בכך שאני אעביר לו כסף, וזה אכן יביא לי את הנכס או את המוצר שאני קונה. והוא מצד שני שולח את המוצר ורוצה להיות בטוח שהכסף יגיע אליו. בשביל לייצר את האמון הזה בטרנזאקציה, בשביל לאפשר את הקשר המסחרי הזה בעולם הגלובלי, אנחנו השתמשנו במשך המאות האחרונות
במתווכים, אם זה בנק, ואם זה סוכנים, ואם זה עורכי דין, ואם זה you name it, כל פלטפורמות של חברות טכנולוגיות שנתנו לנו בעצם סוג של אמון, שהכסף שלנו יעבור למי שאמור לקבל אותו, ואנחנו נקבל את המוצר שעבורו שילמנו את הכסף. זה הבייסיק של כלכלה, גם בלי להיות כלכלנים, אנחנו מבינים את הסדר כוחות הזה. והיום, אתמול כבר, הבלוקצ'יין בעצם מייצר איזושהי פלטפורמה דיגיטלית, איזה לייר מעל האינטרנט, שהאינטרנט יודע להעביר רק מידע ונתונים וקבצים, והוא לא מעביר באמת ערך או currency או נכסים, גם כשאנחנו קונים משהו דרך הביט או דרך אפליקציות אחרות, אנחנו בעצם לא עושים את זה ישירות, אנחנו אומרים לבנק, הנה, אני מילי, יש לי בחשבון הבנק XYZ, אתה יודע כי אתה מחזיק אותו, אתה יודע לפעמים יותר טוב ממני, אתה גם לוקח לי עמלות בשביל להסתכל על החשבון בנק, אני מבקשת שתעביר לאלון X כסף, בשביל שהוא ייתן, ימכור לי את האופניים. אז אנחנו עוברים דרך המתווך בשביל לייצר את זה, אפילו שאנחנו עושים את זה בדיגיטל, על פלטפורמה נוחה ומאוד קואופרטיבית. אבל רגע מילי, יש לי שאלה בהקשר הזה, אם לא יהיה מתווך או לא יהיה איזשהו גורם פורמלי, אנחנו רואים שאילון מאסק מטריל אותנו בכל שנייה עם איזה ביטקוין אחר עם החברה שלו, או סתם זורק לאוויר אמירות, ואנחנו מחזיקים נכסים שהשווי שלהם זה רק מה, לפי מה שאחרים קונים, הכל מאוד מאוד לא ברור, ה-NFT מבוסס על כך שמה יגידו אנשים אחרים לגבי הערך של הקלף, סרט, תמונה שיש לי ביד, ובעצם את מתארת עולם שאומנם הכל באמת מרושק מאחד לשני, וגם עם אמינות, אבל מבחינת שווי הנכסים שלי, יכול כל רגע להשתנות, אבל בדרסטי. לעומת זאת, אם יש לי אלמנטים שהם קצת יותר פורמליים, אני יותר רגוע, לא? תקני אותי, או תקן כן, אליי, אני ממש בחרדה. אם תרשה לי, אני אתקן אותך. אני חושבת שיש כאן, יש כאן הרבה שאלות שהרבת בשאלה הזאת, אבל הדבר הכי בסיסי וחשוב להבין, זה את ההבחנה המאוד מאוד ברורה בין הפלטפורמה או העקרונות המרכזיים של הבלוקצ'יין, של הטכנולוגיה הזאת, ובין היישום שלה בביטקוין או בקרנסיז אחרים. אני רוצה רגע לשים בצד לחלוטין את כל הנושא של קריפטו קרנסיז, כי אני גם לא נוגעת בו וגם הוא לא רלוונטי לדיון שלנו היום. אני מדברת על הפלטפורמה. הפלטפורמה בעצם מחליפה את כל המתווכים בסוג של מערכת אמינה שאתה ואני יכולים לנהל עליה טרנזאקציות כלכליות, להעביר עליה נכסים, אם זה כסף ואם זה מטבעות ואם זה בעלות על רכב או בעלות על נכס או בעלות על NFT, אוקיי? המרכז הוא שהפלטפורמה הזאת בעצם מייצרת בינינו רשת, בעולם של הבלוקצ'יין אנחנו אומרים, אני אחזור צעד אחד אחורה, בכלכלה של ארצות הברית שהיא הכלכלה נאורה וליברלית, אם תסתכלו על הדולר, כתוב על הדולר, In God We Trust. זאת אומרת, אנחנו מאמינים שיש איזה כוח שיכול לחבר בינינו, והוא כוח שאין לו אינטרסים משלו. הוא אגנוסטי לאינטרסים שלנו. האינטרסים שלנו הם אלה שחשובים. מה שאי אפשר להגיד על הפלטפורמות של פייסבוק ושל גוגל, כי להם יש את האינטרסים שלהם, לא את האינטרסים של הלקוחות, בטח לא את האינטרסים של הציבור ככלל, ברמה אתית ומוסרית וכדומה. אבל אני קצת סוטה. כיוון שעל הדולר רשום In God We Trust, אנחנו בעולם של הבלוקצ'יין אומרים In Code We Trust. אנחנו מאמינים שהקוד הוא יהיה המתווך, הוא יהיה אלוהים, קוראים לזה פרוטוקול האלוהים לבלוקצ'יין. הוא יהיה המתווך האגנוסטי, האובייקטיבי, הוא לא יסכסך בינינו כמו שהפלטפורמות של פייסבוק וגוגל ואחרים עושות, אלא הוא רק יהיה שם, הוא יהיה enabler. ואנחנו מאמינים בו כי אנחנו מבינים את הרציונליזציה של איך שהוא פועל, ואנחנו גם שותפים לו, אנחנו יכולים להיות נוד, אנחנו יכולים להיות צומת, אנחנו יכולים להחליט איזה סוג של משתמש אנחנו, אז אני מסבירה לסטודנטים, זה כמו מונופול, הבלוקצ'יין זה כמו לוח מונופול, כולנו יושבים מסביב, המידע שקוף לחלוטין, כולנו יודעים מי מחזיק, מה, כמה, למה, יש לי
הסתייגויות אחרות, כי בבלוקצ'יין לא רשום מילי פרי בעלים של המלון בטבריה, אוקיי? כתוב רק את הקוד של הארנק שלי, זה שומר על סוג של פסאודו-אנונימיות, אבל כולנו יושבים מסביב למידע, ואנחנו בליירים שונים, ואנחנו יכולים להחליט מי משתמש במה, כמה ולמה, ויש לנו את כל ההיסטוריה גם של כל הפרובננס של הבעלות. אני לא צריכה ללכת לחפש, לבקש סוכן או לבקש מהדואר או לשלם בשביל מישהו שיגיד לי מי היה הבעלים של הרכב שאני רוצה לקנות מאלון לפני 3 שנים. פאק, אני נכנסת לתוך האינטרנט, לתוך הבלוקצ'יין, אני רואה את זה. שנייה. אני רק רוצה להגיד שאתם דיברתם קודם על חוכמת ההמון, אתם מדברים על הכלכלה השיתופית ועל חוכמת ההמון, אז קודם הייתה חוכמה פטריארכלית כזאת, טופ דאון, רק למעלה ידוע, דירקטוריונים, המנהלים, בלה בלה בלה, עכשיו אנחנו מדברים על בואו נשתף את החוכמה שלנו, החוכמת ההמון, התהליך המתקדם שלה זה הביזור, זאת אומרת שאנחנו כולנו מדברים אחד עם השני, ואנחנו לא צריכים את המתווכים בשביל לייצר את החוכמה הזאת. ואנחנו יכולים to monetize our knowledge and monetize our art, ואנחנו יכולים to monetize את את הגנים שלנו, את הסידור של הגנים, ואת המידע הרפואי בצורה אנונימית לחלוטין, אנחנו יכולים to monetize, יש איזו אמירה כזאת באנגלית, everything that you can, you will monetize. הכל, זה יכול להיות לא יודעת מה, שיער שלי ו... כל דבר שיש לו שוק אנחנו נוכל to monetize. ודרך אגב, אחד הדברים הכי חשובים בכלכלה המבוזרת, אנחנו מדברים על כלכלה של תשומת לב, attention economy, זה האישו המרכזי. רגע, אבל מילי, יש לי בכל זאת שאלה לפני התשומת לב, שזה נורא חשוב לי, אבל תכף נגיע לזה. יש לי שאלה, ודרך אגב כמובן כל מי שרוצה להעיר לומר מוזמנים. את דיברת על הקוד הגנוסטי, שזה מאוד מפחיד אותי. את אומרת את הדבר הבא, אני מייצג כאן איזשהו דור, לא ברמה אישית, אבל בכל זאת אני מייצג כאן איזשהו דור שאומר, רגע, בסדר, מבוזר וכולם, אבל עכשיו, לא רק שאנחנו כבר אין לנו מתווך לבוא אליו בטענות, יש איזשהו קוד אלוהי שעומד מאחורני, ואם טעית או במקרה מישהו גנב לך, או אני יודע מה, קנית ב-10,000 ועכשיו אתה מקבל על זה שקל או דולר, שום דבר, הקוד הוא גנוסי. זה מזכיר לי מה שקרה בבתי משפט בכל הקשור לקוד של המכונית האוטונומית. מה בעצם קרה? השאלה הגדולה הייתה, מי אחראי במידה וחס וחלילה קורה משהו? מי אחראי? האם המתכנת? האם החברה? האם האדם שנהג? לא, הקוד. הקוד האלוהי הגנוסטי הזה, שהוא מעל אלו מיסטי לחלוטין, הוא זה שדואג לנו להיות מבוזרים, אבל בעצם, תקשיבי, בכל זאת, שמת הצידה את הקריפטוס, אבל שימי לב שיש מספר אנשים מצומצם בעולם, בוא נגיד שמדובר באיזשהו סוג של פירמידה ש10% מלמעלה, יודעים לשחק בקוד האלוהי הזה. אז שאלות ממש טובות, באמת אלון, אני חושבת שאנחנו צריכים לעשות סשן שלם רק בשביל לדון בנושאים האתיים, המוסריים, יש פה הרבה מאוד שאלות, זה עולם חדש ויהיו בו שאלות חדשות ואתגרים חדשים, ואני חושבת שזה לבד שווה דיון לעצמו. קשה לי להיכנס... זה צריך לחלוט את טניה. כן, לגמרי. מה שכן אני יכולה להגיד, שגם זה, אתה יודע, אנחנו תמיד מחפשים מישהו in charge. זה לא מולד הדבר הזה של מישהו in charge. We are in charge. אנחנו אחראים לארנק שלנו, ואם אנחנו מאבדים את המפתח, שיהיה לך בהצלחה. אם אתה רוצה להיות זה שמשפיע, זה שמחליט, זה שמקבל את ההחלטות, זה ששולט בגורלך, take the responsibility, it's come with it, you know, אי אפשר גם מצד אחד להגיד, אני אלך לשחזר את הסיסמה אצל הפקידה של הבנק, ומצד שני להגיד, אוקיי, אני לא רוצה את הבנק בינינו. אבל בזה הרגע... יש פה הרבה שאלות אתיות ומוסריות. בזה הרגע אמרת שהכלכלה המבוזרת מייצרת מעמדות. בשנייה הזאת אמרת, יש מעמדות שכאלה של אין לה... לא יוכלו... בוקר טוב אליהו, אנחנו חיים במעבדות... גם היום, ואנחנו עושים תהליך מהאריסטוקרטיה, דרך כל מיני שלבי ביניים,
למריטוקרטיה. לא חשוב איפה נולדת, לא חשוב שלאבא שלך יש, כן חשוב אם לאבא שלך יש יוניקורן, אבל הכוח וההשפעה והאימפקט יהיה בידיים של אנשים שילמדו, שיהיה להם סקילס, שיהיה להם דרייב, שירצו להשפיע. טניה, אני חוזרת לשיחה שלנו שהייתה קודם, למי שישקיע ברכישת הידע, אני חושבת שזה אחד הבשורות הגדולות של העולם המתפתח, בוודאי העולם המבוזר. זה לא משנה אם אתה חי באיזשהו כפר נידח בעולם שלישי, אם אתה מחובר לרשת ואם אתה לומד ואתה משקיע את זה, והיום הכל אפשר לעשות דרך הרשת, אתה יכול להתקדם ולייצר את היוניקורן של עצמך ולקנות את הביטקוין בזמן בשביל להיות מוגול של ביטקוין. היכולת שלך להתפתח בכלכלה ומבחינה אישית תלויה בדרייב שלך, בחינוך שלך, בהשכלה שלך, ברצון שלך. מסכים לגמרי, ובכל זאת, רוב היוניקורנים היום שמתפתחים לרמה הזאת, הם מתווכים מסוג כזה או אחר, ופחות, יש, אני לא אומר שאין, אבל פחות יצרני או מבוססי בלוקצ'יין, עדיין פחות. אנחנו עדיין, בהתחלה של ההתחלה. רגע, אבל נדמה לי שכשאתה תהיה מבוסס בלוקצ'יין, אתה לא אמור להיות יוניקורן. א', לדעתי היוניקורן זה תקלה. אם אתה שואל אותי, זה איזה התפתחות לא תקינה בכלכלה הנוכחית, זה בעיניי שום דבר מהיוניקורן, זה לא מוכיח את עצמו ברמה של היקף ההשקעה, היקף הערך שלהם. למה? IBM לא מגיע לשמיניות היוניקורן, בעיניי זה... יש לי ילדה שנמצאת ביוניקורן, לא תתחילה את זה. היוניקורן זה מוטציה כלכלית, לא תקינה לחלוטין, אני לא בטוחה שהיא תתפתח לאורך זמן, לדעתי האבולוציה הכלכלית תחזלש את זה. אני לא חושבת שכל כך הרבה ערך יש לחברות, רק בגלל שהן עושות א', ב' וג' ומתווכות בין האנשים. אני מאמינה, ואת המוטציה הזאת, הבלוקצ'יין לגמרי משנה. כי הקוד נמצא, הוא פתוח, כמו שאמרת, הוא במבוזר. אני יכולה לקחת בלוקצ'יין, את התוכנה, ולעשות בלוקצ'יין למטרות, לא יודעת מה, you name it, תרנגולות מקרקרות ב-5 בבוקר. הקוד פתוח, אני יכולה, בלי כסף, יכולה להשתתף בו, יכולה לנהל אותו, יכולה לפתח אותו, יכולה לייצר ממנו כלי או מוצר אחר. אני כן רוצה להגיד מילה על הנושא שדיברנו על P2P ודיברנו על האמון ודיברנו על מוניטיזציה. אני חושבת מה שאתם דיברתם עליו קודם, רותם ואתה, איך אנחנו, זה כאילו איך זה אנשים משתמשים בעצם בנכסים שיש להם בשביל לעשות עוד כסף. אני חושבת שאנחנו הולכים לתהליך של ביזור ופרקטליזציה של נכסים, ואנחנו כבר, הדור הצעיר, הדור של היום, בטח אלה שנולדים היום, הם, האונרשיפ יהיה להם הרבה יותר משמעותי בעולם הווירטואלי ופחות בעולם הפיזי, וזה הסיבה שהם לא רוצים, שהם מוכנים להשתמש במכונית השיתופית או במכונית האוטונומית, לצרוך את השירותים שלה, כי כבר לא מעניין אותם לקנות את האולסטאר, ולא מעניין אותם שיהיה להם דירה בתל אביב, ולא מעניין אותם שיהיה להם אוטו. וכמו שאני מספרת לילדים שלי, ישבתי, כן, ישבתי ליד הטלפון, הוא אמר לי, מה זאת אומרת ישבת ליד הטלפון? זה היה מחובר בחוט, כאילו זה נראה להם הזוי. אני אומרת לך שבעוד 10 שנים או 20 שנה, הילדים שנולדים היום, זה יהיה באותה רמה של חוסר הבנה, מה זאת אומרת השתמשתם רק בכסף של המדינה, לא השתמשתם ב-DM, לא השתמשתם בכסף של עצמכם, במילי פרי קוין בשביל להשיג אימפקט, לא השתמשתם ביכולת להשיג קשר עם אנשים, לא יודעת, להנפיק את עצמכם, למנף את עצמכם, למנטז את עצמכם, לעשות מוניטיזציה לכל הידע שלכם, זה יהיה אחר לגמרי. עוד דבר אחר, אחד אחרון, דיברנו על כלכלה של תשומת לב, אנחנו מדברים גם על סוג של כלכלת ערכים, היום אנשים עובדים בארגונים, בתאגידים, אצל מישהו שמקדם את הערכים שלו, את הרווחים שלו, בעוד 20 שנה האנשים שנולדים היום
יעבדו בדאוס, בקהילות שמנהלות את עצמם בצורה פרקטלית לחלוטין, והם יצטרפו או יצטבטו לדאוס האלה על בסיס הערכים שלהם. אני אעבוד בדאוס של טבעוניים, כי אני טבעונית, לא באמת, אבל נגיד הטבעוניים, אני אעבוד בדאוס שרוצה לקדם זכויות אדם, לא חשוב איפה הדאו הזה, הוא בורדרלס, הבורדרלס זה הרבה יותר מהגלובלי. מירי, חשוב לי לטובת הצופים, תני הגדרה מאוד מהירה לדאו, לדסנטרליזציה. כן, הדאו, דסנטרליזציה, אורגניזיישן. דסנטרליזד אוטונומוס אורגניזיישן, זה מושג לא טוב, כי הוא לא אוטונומי, והוא כן דסנטרליזד, אבל זה בעצם קהילה שמנהלת עצמה על גבי סוג של בלוקצ'יין, אוקיי? חוזים חכמים, אין לה היררכיה ניהולית, הקהילה מעלה את ההצעות בשביל לקדם את הארגון בהתאם לערכים שהוא נבנה לטובתם, אוקיי? או בשפה המקצועית שלי. זה דמוקרטיה, דמוקרטיה ישירה לחלוטין. ואנשים עובדים כקבלני משנה בתוך הדאוז האלה, בשביל לקדם את הארגון ולעשות כל מיני פעולות שיביאו למימוש ההבטחה. בשפה שאני חייב להציין את זה, בשפה המחקרית שאני מתעסק איתה או המעשית, זה נחיל אנושי, אבל... לגמרי, לגמרי. כן, מסכימה. זה חלק מהמחקרים. עכשיו, אבל יש לי כאן, אני רוצה להפנות גם לקהל, כמובן גם מילי, כמובן, לכולם. קראתי לפני כמה זמן מאמר, שמי שכתב אותו קשור למיכל, על בעצם הנושא הזה שנקרא קלאוד, בעצם העולם הזה, שבו כל המידע שלנו, וכל היכולות שמילי מדברת עליה, יהיו קשורים מאוד מאוד לפלטפורמות, שרק עכשיו בעצם אנחנו מתחילים לגוע בהן. החברות הגדולות הבינלאומיות מגיעות למדינת ישראל, סוף סוף אני גילו שיש מדינת ישראל, הן מגיעות לכאן, הכל בגלל דרך אגב פרויקט שנקרא פרויקט נימבוס, פרויקט ממשלתי שמכיל בתוכו הרבה מאוד, הכוונה להכניס הרבה מאוד מידע שהוא מידע ממשלתי, והתחילו להגיע לכאן הרבה מאוד חברות בינלאומיות, ובעצם אנחנו מזהים שהתשתית המרכזית, שהרבה מאוד ממה שמילי דיברה וגם ממה שרותם דיברה, וכל הכלכלה השיתופית המבוזרת, בעצם יהיה על איזושהי פלטפורמה עננית כלשהי, אותם חוות שרתים מנוהלות, והנה עוד נקודה לא פשוטה, שמילי מנסה לייצר כאן את הבלוקצ'יין כתהליך קוד אלוהי שמנהל את עצמו, אבל עדיין יש לנו כאן אנשים שנוגעים לנו בתשתית, בברזל, והם יכולים לשנות. תהליכי הניהול, יש מקצוע חדש היום, שנקרא פינופס, פייננס, אופריישן, אלה אנשים שמנהלים את כלכלת השרתים שאנחנו מדברים עליהם, והם הבסיס של כל פעילות, בין אם זה היה תיווך ועבר לבלוקצ'יין, או כל פעילות אחרת. והנה עוד פעם יש גוף היררכי, שולט, שנוגע בתשתיות, ובהינף יד יכול לעצור לנו את כל פעילות הבלוקצ'יין. לא? אני רוצה להשאיר את הבמה לתגובות של אחרים, אבל מבחינת הבלוקצ'יין זה ממש לא, כי מי שמייצר את הרשת זה לא העננים, אלא המשתמשים של הרשת. זאת אומרת, הבלוקצ'יין יושב על המחשבים של משתמשיו, אם זה בהארד דיסק ואם זה בענן, לא תלוי, זה כל הרעיון של האפקט הרשת, אפקט של רשת מבוזרת לחלוטין, שהיא לא תלויה במקור אחד, אין שרת. אין מישהו שבטובו נותן לנו שירותים של יחסון, אתה יכול לקחת היחסון פה, אתה יכול לקחת היחסון שם, אבל גם אם טיפול המחשב שלך ימות, או שאתה תפסיק לתפקד ברשת, הרשת תמשיך להיות זמינה ופועלת. תודה רבה. נושא האחרון שאני רוצה בהקשר הזה, ככה אנחנו כבר מגיעים ממש לקראת הסוף, או כמעט עוברים אותו, זה מה שמילי הזכירה בעצם, כלכלת הערכים ו... כל התפיסה הזאת של כלכלת תשומת לב או שיטת תשומת לב. אני רוצה מילה אחת קטנה, ובטח מילי גם תרצה להגיד, או כל אחד שרוצה לבוא ולומר, שאנחנו בעצם הגענו למשהו מאוד מעניין. שנים היו מגיעים אלינו פסיכולוגים ארגוניים ואנשי יועצים ארגוניים,
וכל אחד שאמר לנו, חבר'ה, מנהלים, צריך הרבה מאוד תשומת לב, צריך לעבוד עם ערכים, להיות אתיים וכן הלאה. ואני חושב שכל הנושא הזה של הכלכלה המבוסרת, השיתופית, מבוססת על אותו אמון, והאמון בסופו של דבר מתפרש ומגיע לנו על כך שדור, אני קורא לו בכוונה דור המילניום, בבקשה אל תגידו לי Y ו-Z, כיוון שזה לקוח ממחקר של הרווי ושטראוס על ההיסטוריה של ארצות הברית, ולא קשור בכלל לילדים שלנו, זה פשוט טכנולוגיות שמשתפרות ומתקדמות, אבל דור המילניום כן אפשר להגיד אותו דור שאין לו מושג פשוט על שום פעילות שלא נמצאת על הרשת, או לא נמצאת, או לא דיגיטלית, אוקיי, והדור החדש, עוד מעט אנחנו כבר מתחילים, או יש טוענים שתוך 20-30 שנה אנחנו נמצא את הדור שבכלל לא יבין למה היינו צריכים עננים ושרתים, הכל ילך בעצם על גלי מוח, שכבר עכשיו אנחנו מזהים את זה, ותראו לעצמכם בלוקצ'יין על גלי מוח, זה מדהים. בכל אופן, הקטע שאנחנו מזהים עכשיו הוא שכל הכלכלה הזאת בנויה על אותם ערכים, על אותו תשומת לב שאנחנו מדברים בין ספק ללקוח, בין מנהל לבין העובדים שלו. אנחנו רואים לך אגב את זה עכשיו ביוניקורנס, איך זה מתחיל, הקשרים האלה בין מנהלים לבין העובדים שלהם מתחילים להתהפך והעובדים מנהלים את העובדים מנהלים את המנהלים. חבר'ה, ערכים הופך להיות מטבע מרכזי, אני מסכים לגמרי, תשומת לב הופך להיות אלמנט או כלי מרכזי, וזה כבר לא nice to have של מנהלים, אלא זה טבוע בתוך יסודות המערכת. מילי, מה דעתך? יש לי דעה כמובן. אני לא רוצה לתפוס את הבמה לכולם ולשאיר זמן, אבל רק במשפט לומר שגם פה המערכת מתהפכת על פיה. היום עובדים הולכים, הארגונים מייצרים לעצמם איזה מסר או איזה ערכים מרכזיים, והם רוצים בכך למשוך עובדים. וכמו שאני הסברתי קודם על הדאו, המהות של הארגון יהיה הערך. והאנשים הצטוותו אליו בגלל שזה כזה מרכזי מבחינתם, החשיבות ליישם את הערך הזה, בגלל שזה בנפשם. והם לא יהיו מוכנים ללכת לעבוד בארגון רק בגלל שהוא כתב בכותרת we are sharing, we are, הם מנהלים אמפתיה וכדומה, אלא החיבור בין האנשים יהיה על בסיס של הערכים האישיים שלהם, וזה נותן, אני חושבת לאנשי חינוך שחלקנו הגדול עוסקים בחינוך, נותן וגם המשפחה בעצם את הבסיס הכי מרכזי, אנחנו הם אלה שמנווטים את הדור הצעיר לקבל את הערכים, להחליט על הערכים, לבחון את הערכים של עצמם, זה נותן עדיין מקום מרכזי מאוד לנושא, לפעילות החינוכית, וכמובן לחינוך בבית, לחינוך של הורים, העולם הולך לשם. אני רוצה להגיד שזה כל כך מדהים, מכיוון שגם מילי וגם רז שנמצאים כאן, נמצאים באיזשהו עמותה שעוסקת הרבה מאוד בטכנולוגיה, הלשכה לטכנולוגיות מידע, ואנחנו מזהים, או נמצאים עכשיו באיזשהו תהליך של נגיד התפתחות אסטרטגית, ואנחנו רואים את הדורות בעיניים, אנחנו רואים את המעבר, ואני רוצה להגיד לדוגמה אחת, כשאנחנו באים לזהות פעילות, או באים לזהות אפילו כנס שנעשה, אנחנו לא שומעים את הערכים האלה בפנים. הערכים האלה שכל כך ההורים שלנו, הדור הקודם, כל כך טבע אותו. אנחנו קצת יותר חומריים, בוא נגיד ככה, והדור הנוכחי, זה המטבע עובר לסוחר שלו. זאת אומרת, קיימות זה לא איזושהי מילה שאנחנו משחקים בה. לא, הקיימות שווה כסף היום. הקיימות שווה עובדים מוכשרים. ואם אתה מעורב תאגידית בשוק, אתה תזכה לעובדים יותר טובים. זה פשוט מדהים. והדברים האלה לא מצליחים עדיין לחלחל למשקיעים או לבעלי הכסף, או לפחות לחלקם לא. אני חושב, או אני מקווה, שאנחנו הבנו היום איזשהו תהליך מאוד מעניין גם לגבי הכלכלה המבוסרת. גם זו שהייתה, או שחשבנו שהיא נהוגה ורק, פיתחה יוניקורנס לפני כמה, 5-6 שנים, כבר מתחלפת, ואנחנו מזהים שלדוגמה WeWork
או שינתה ערכים, או הפסיקה לדבר על ערכים, ותראו מה קורה לה, ערכים, תשומת לב, זה הכל, וזה משתנה, ובאמת הייתי שמח כאן לשמוע עוד אנשים, אם אתם רוצים, יש לכם משהו לומר, שאלות, הקטע מומחה, לא מציע לכם להקות את מילי, אבל אם מוכנים, או אמירה, או איזשהו, כל דבר שתרצו, שאם לא, נראה לי שאנחנו בטופ שלנו, בסי. אני, אם, סליחה, אם יש מישהו שרוצה עוד לשאול. אני איזה שאלה. יש לנו מלא שאלות, אנחנו רק מחכים מי יתחיל, אתם לא הולכים לשום מקום. מיכל, תתחיל לי. יש חסרונות לגן עדן המובטח הזה? אני ענה ואחר כך מילי, למה אם מילי תתחיל עכשיו, וואו, זה יהיה בלגן. תקשיבי, הגוד הגנוסי, הקוד האלוהי, איך יכול להיות לו חיסרון? תראי, אני לא מדבר, בכלכלה אני לא רוצה לדבר על החיסרון, כיוון שבסופו של דבר זה מציאות שמתרחשת עלינו, בסדר? Take it or leave it, אבל זאת המציאות שמתרחשת עלינו, אני ניסיתי להסביר מדוע הדור המילניום הלך לכיוון נכסים דיגיטליים או נכסים וירטואליים, אין לו כרגע נגיעה לנכסים, כמעט אין לו נגיעה לנכסים פיזיים, הוא מצא את הדרך שלו לשם, ומרגע זה מתפתחת מסגרת חדשה. והמסגרת הזאת היא זו שתקבע עכשיו את העתיד. ברור, הרי הם העתיד. ואנחנו נלך לכיוון הזה, כך שלבוא ולהגיד חסרונות, ניסיתי להתקיל גם את רותם וגם את מילי, בשאלות שאני חושש בהן, ובוודאי כמו הצנטרליזציה של הקוד, כמו הפלטפורמות, כמו ה10% העליונים שמשחקים בכל הקריפטואים האלה ומשגעים ומטרילים אותנו לגמרי, כמו הפערים שיהיו בין אלה שבכלל יבינו מה זה בלוקצ'יין וכאלה שלא יהיה להם מושג, ובין אלה שיבינו שהבלוקצ'יין בסופו של דבר כל כך קל לתפעול, אבל הם לא יאמינו ולא יעשו את זה, ואז הם יהיו מחוץ לשרשרת. זה רק אומר שאם 12% משוק העבודה שלנו הם מובדלים כרגע, שלא יוכלו לחזור לשוק מכיוון שהם לא מבינים את העולם הדיגיטלי, תכפילו את זה בעוד 10 שנים מאותם אלה שלא יבינו מה זה בלוקצ'יין בכלל, ולא יהיה להם לאיפה לחזור לעבוד. כן, מילי, שלך. כמובן שיש המון אתגרים, אנחנו רק בתחילת הדרך, יש אתגרים, יש שאלות, יש בעיות אתיות, יש בעיות מוסריות, אנחנו נצטרך להתמודד עם זה, זה מה שעושה את העניין מאוד מעניין, אבל בשביל, אם אנחנו לקראת סיום, אז אני יכולה להשתמש במשפט של טרודו מקנדה, שהוא אמר בכנס, סליחה? החתיך. אוקיי. אני יותר מסתכלת על האסנס של הדברים. על הגרביים שלו. סליחה? הגרביים שלו. לא מכירה. לפני 3 שנים, אני חושבת, בכנס של ה-World Economic Forum בדאבוס, הוא אמר את המשפט הזה, ואני מחזיקה ממנו ממש. מעולם השינויים הטכנולוגיים לא היו כל כך מהירים, בעתיד הם לא יהיו איטיים כמו היום. כאילו אנחנו מתחילים מהר ומגבירים. אז אנחנו צריכים לקחת את זה בחשבון, שינוי יהיה כל הזמן בחיים שלנו. וחשוב לומר שהשינויים הטכנולוגיים הם לא אותם שינויים טכנולוגיים קטנים, כמו שנגיד מטלפון חוגה שהיה עם עיגול לטלפון חוגה שהיה עם לחצנים. אנחנו מדברים על מעבר של תקשורת אלמנט אחד לאלמנט שונה לגמרי, שכבר עכשיו אנחנו מתחילים לזהות את המעברים האלה, או מעבר של נתונים, או ניתוח נתונים מאלמנט אחד, המחשב הקוונטי כבר כאן, וכבר אנחנו מזהים שביג דאטה שאנחנו חשבנו עליהם, זה בכלל לא ביג דאטה, אנחנו לא מתקרבים בכלל לקצה להבין את היכולות האלה, אבל על הטכנולוגיה העתידית זה בטח לא כרגע, זה בעתיד, ושוב, אם יש שאלות שונות כאלה ואחרות, אנחנו נשמח. יש לי מלא שאלות, לכן אני אתן קודם לאחרים לשאול. יבגני? מיכל? אמרו פה מילה שאני בטוחה שאת ככה שמרת אותה בראש. פיג'יטלי? אמרתי נכון? פרדון מהפרנץ'? פיג'יטלי?
פיזיטלי ופיזי ודיגיטלי. מיכל זיגלמן, פיזי ודיגיטלי, מה את אומרת? כן, לא פספסתי, איפה שנכנסת הדואליות, בוודאי שאני לא פספסת, אבל באמת, קודם כל מרתק, חברים, אני ככה יושבת והראש ממריא עם הכלכלה השיתופית ועם התפיסה שמילי מאתגרת אותנו, וחושבת לעצמי שבעצם השינוי הקולוסלי שאנחנו עוברים, מעבר לעניין של פלטפורמות והמעבר מפיזי, זה שינוי תפיסה. זאת אומרת, אנחנו עוברים לתפיסות שהן יותר ויותר מופשטות. יובל נוח הררי מדבר על העידן הזה, שבעצם אנחנו הדור האחרון שבו האדם עוד יש לו איזושהי בחירה לשלוט על המכונה ועל הדיגיטל, לפני שהדיגיטל ישלוט עלינו, אבל זה מעבר של תפיסה, כי את מדברת מילי בעצם, גם אתה אלון, כלכלה שיתופית, על מעבר מהעובדה שיש פלטפורמה, יש מתווך פיזי, יש את מי להשים, יש איזו תחושה שאצל מישהו נמצא האמון, אצל מישהו נמצאת הוודאות, ואם אני אפנה למתווך אז אני אקבל את הוודאות, ואם הוא לא ייתן לי אני אשים אותו, ואנחנו עושים איזושהי קפיצה, אני קוראת לזה קפיצה קוונטית, למקום שמבחינתי מתקרב יותר למקורות. זאת אומרת, אלון ומילי, מה שאתם מדברים, אני רואה את זה כדינמיקה של האקוסיסטם. אז אנחנו הולכים נורא קדימה, אבל בעצם חוזרים למעשה לאיך שעובד האקוסיסטם במיטבו. באקוסיסטם אין מתווכים, אין את מי להשים, מי שיש לו את היכולות פורץ איתם קדימה, וזה התובנה שאני לוקחת מכאן, שאנחנו הולכים הרבה קדימה, אבל מבחינתי חוזרים למקורות. אקוסיסטם במיטבו, בלי כל האגו, בלי זה שחוזרים עלינו קופון, אקוסיסטם. אז מיכל, אני חייבת להתפרץ, כי זה פשוט מתבקש. בענווה אני אומרת שכתבתי ספר על הבלוקצ'יין, ואני קוראת לו בלוקצ'יין מאגוסיסטם לאקוסיסטם. במקום שהחברות ידאגו לעצמם ולבעלי המניות שלהם ולדירקטוריונים, אנחנו עוברים באמת לאקוסיסטם כמו שתיארת אותו. מילי, אז זה בדיוק, זה המתווכים, את מי להאשים, זה הכל נגזרות של אגו שהוא לגיטימי לגמרי, אנחנו הכנסנו אותו לתקופה מסוימת בחיים של האדם, וכנראה שזה לא עובד טוב לאקוסיסטם, אנחנו חוזרים עכשיו למודלים אחרים, אבל זה ממש מעבר תפיסה וזה מעבר להפשטה, ואלון, לגבי הקונצרן שהעלית על הדור שלא ימצא את מקומו, לצערי או לזה, לעובדי חתם, וגם מתחלף הדור, ואנחנו נשארים עם אלה שנולדים לתוך השפה הזאת. רגע, לא, זה לא פשוט, מכיוון שבדור החדש יש גם כאלה שלא ימצא את מקומו. לא, זה לא מתחלף סתם הדור. יש כאן משהו הרבה יותר מסובך, כן? בדור החדש, אותו דור שעכשיו המילניום, אותו דור שלכאורה הוא הדור מפתח, אני אומר חד משמעית, יהיו אנשים שלא יהיו אנשי קוד, או לפחות לא יבינו את התפיסה הזאת של הבלוקצ'יין. אני רוצה רגע להגיד משהו, אמנם זה גם נוגע לי אישית או למשפחה שלי. סטארט-אפים היום במדינת תל אביב, בכוונה אני אומר במדינת תל אביב, אבל זה באמת בכל מדינה בעולם באופן כללי, בסדר, אני סתם אומר את זה, מחפשים אנשים שלא רק למדו קוד, אלא למדו מדעי הרוח, כדי שיוכלו להבין את תפיסת הבלוקצ'יין, כדי שיוכלו למלא תפקיד כמו מנהל אקוסיסטם. עכשיו חבר'ה, שמענו משיטותיי בכל מיני החברות האלה, אני שומע מנהל אקוסיסטם, מנהלת אקוסיסטם. עכשיו אני אומר מעצמי, מה זה מנהל? מנהל קהילה? לא, זה לא מנהל קהילה, או מנהלת קהילה. זה בן אדם שמנהל מערך יחסים, מושתת על אמון, מושתת על תשומת לב, בין כל השחקנים ובעלי העניין שקשורים לאותה חברה, בלי קשר למעמד שלהם, זאת אומרת, זה ספקים, מתחרים, לקוחות, עובדים, שנמצאים כולם בעצם בענן של תשומת לב, או בענן אינטראקטיבי אחד, ומשתפים מידע, מאחר וזה מבוסס על הערך של שיתוף, מבוסס על הערך של איכות חיים, מבוסס על הערך של לקדם את העולם, וגם מבוסס על הערך שהזכויות שלי נשמרות, מכיוון שמנהל אקוסיסטם, הוא זה שמחליף לרגע מסוים את הקוד הגנוסטי האלוהי הזה, באינטראקציה פיזית. זה במהרה יעבור להיות אינטראקציה של בלוקצ'יין, ששם בעצם אני מעביר, הידע שאני אעביר יהיה שווה ערך. לא משנה כרגע איך הוא נמדד.
אני יכול להיה לדבר או לשוחח אחד עם השני ולשמור על הערך שלי. אוקיי, אחד מצאצאי קנה ב-NFT איזשהו קלף, סליחה, סרטון של דני אבדיה ב-NBA, והוא שומר את זה, עכשיו יכול להישמר את זה לשנים, כיוון שהוא שמור עליו, ובמירה הוא יהפוך להיות נכס רציני, והדבר המעניין הוא שיש הרבה מאוד אינטראקציה סביב זה, איפה אבדיה יהיה, ומה הוא יעשה, ואיך הוא יתקדם, ומה הוא... והדיבור הזה הוא זה שמעלה את הערך. עודד, אנחנו איתך. אני חושב שממה ששמעתי היום, פחות או יותר מה שהיה זה מה שיהיה. כי מה ששמעתי כאן זה כל מיני דברים, זאת אומרת, הבלוקצ'יין הראשון שאני יכול לחשוב עליו, זה הטריידין של איז תמורת חצי פרה. בסופו של דבר, אנחנו ראינו גם את איך קיל משקיעה בהקמה של חממה, של מערכת, של טיפוח של חברות קטנות, וקונה רעיונות מבחוץ, ואת זה ראינו כבר לפני עשרות ומאות שנים. ראינו את הוויתור על המתווך, עוד לפני שהמציאו את המתווך בכלל, בסופו של דבר. ופחות או יותר כל דבר כאן נשען בסופו של דבר על איזושהי טכנולוגיה שמתישהו תהיה טכנולוגיה שתחליף אותה. והבסיס שבתוך כל הדברים האלה זה הבן אדם. ואני חושב שמכל התהליך שאנחנו רואים כאן, אנחנו יכולים להתבסס על אותו שורש, על אותו שורש אנושי, שיש לו כל מיני גרסאות כאלו ואחרות, אבל בסופו של דבר, הכל ייבחן בפריזמה של מה זה עושה לשורש, מה זה עושה לבן אדם עצמו. זה לדעתי הסיפור, זה כאשר אנחנו מסתכלים על הנתונים, זה כאשר אנחנו מסתכלים על הטכנולוגיות, כאשר אנחנו מסתכלים על אמצעי התקשורת, בסופו של דבר הכל זה בני אדם בקצה. קודם כל, אני מסכים לגמרי שזה מה שדיברנו בהתחלה על הפרסונליזציה, זה יוצר ויותר ויותר הולך לכיוון האדם. במאמר מוסגר, אני רוצה להגיד שבדברים של מילי, יש מצב שבאיזשהו שלב בעתיד, הקוד הוא יהיה העיקר, ואנחנו בני אדם נהיה שכירים, אבל זה גם יכול לקרות. בכל מקרה, אתה צודק, אני חושב ש המושג הזה שאנחנו קוראים לו בן אדם הולך ומקבל ישות דיגיטלית פיזית, ישות דיגיטלית ממשית יותר ויותר. ואני חושב שמה שאנחנו חותרים לבוא ולומר שבכלכלה המבוזרת, ככל שהישות שלך תהיה הדיגיטלית תהיה ממשית יותר, גם הישות הפיזית שלך תקבל יותר. ואני חושב שהקשר בין שני הדברים האלו אולי נשמע קצת פילוסופי, אבל בקשר הזה תמונה הצלחה העתידית, כיוון שמי שלא יבין מה זה ישות דיגיטלית, או איך לבנות את הישות הדיגיטלית שלו, לא יהיה בן אדם שיוכל ליהנות ולחיות היטב. והישות הדיגיטלית זה המרכיב, אני מסכים למה שאמרת עובד, בסופו של דבר האדם, אבל זה לא סתם האדם, זה הישות הדיגיטלית שלך, היא אבן המשחק העיקרית באותה כלכלה מבוזרת, שיתופית, עתידית, ואני חושב שמילי כאן נתן לנו לחשוב הרבה מאוד על איך יוצרים את הישות הדיגיטלית הזאת, ואיך באמת מייצרים ממנה את הערך העתידי. אני רוצה להוסיף עוד משהו אחד, אלון. היה לי מאוד קשה לשמוע את מילי, נכון, זה היית את, אם אני לא טועה, שדיברה על המוניטיזציה של הכל. זאת אומרת, אנחנו חיים היום בעולם של הפללת צרכני זנות. אני חושב שהשאלה שאנחנו נצטרך לחשוב, זה איפה הגבול של המוניטיזציה של הכל. מן הערכים. זה חייב ללכת לכל המקומות האלה. מילי, את מסכמת. אני כבר סיכמתי במשפט של טרודו, כל מה שנראה לנו היום הכי מהר שאפשר, יהיה אלפי מונים יותר מהר. ומה שאנחנו צריכים זה לדעת, לרוץ עם השינוי. אני מאוד מודה לך, ואני כמובן מודה לכל הדמויות הדיגיטליות שניצבות בפניי בזום, מה כמו הזום כדי להראות לנו את הישות הדיגיטלית שלנו. אני מודה לכם ששמעתם אותנו, שהייתם איתנו, אני מקווה שלא ניפחנו לכם יותר מדי את הראש ואת כל החשיבה. אני באמת חושב שחייבים להבין את העולם הזה שלשם אנחנו הולכים, ו... טניה, תודה רבה לך, סניה.
תודה רבה. תנו לי להגיד משהו, למרות שבאמת אמרתי לך שהשליטה תהיה מלאה, אבל לפחות בהתחלה ובסוף קצת. אז אני רוצה להודות לכם, באמת, את כולכם שבאתם לפה. אני הייתי מרותקת, רשמתי המון שאלות, אני אחזור אליכם איתם. כמו שאתם יודעים, תודה שבאתם לפה על הזמן שלכם, לא מובן מאליו בכלל. מילי מיד הסכימה, נוי פשוט הציעה, ואלון דיבר על המפגש הזה תוך כדי שהוא לימד אותנו בקורס שלו, וזה בכלל לא מובן מאליו, שמרצה רוצה להמשיך ללמד את הסטודנטים שלו מעבר, מעל ומעבר. אני ברמה אישית, יחד עם עודד, יכולים להגיד שאנחנו מאוד מעריכים את כל מה שאלון עזר לנו בעשייה שלנו בעורק, מאוד קידם אותנו. זאת אומרת, מדובר פה על אנשים שבאמת, גם דיברנו מיכל איתך, מיכל זיגלמן קודם, שליחות. יש פה אנשים שמרגישים שליחים לעתיד טוב יותר, לא משנה מאיפה כל אחד מגיע, מאיזה תחום, כולנו רוצים טוב בסך הכל שלילדים שלנו, לדור הצעיר, יהיה עולם טוב יותר, שזה אנחנו צריכים לחנך אותם, זה לא יבוא ככה סתם להם, למרות שרציתי להראות, בן שלי, בן 8, הוא הנפיק מטבע משלו, מפלסטלינה, אני לא יודעת מאיפה בא לו רעיון, הוא פשוט וואו, יום וואו, אחד, וואו. עכשיו, הוא עשה כמה כאלה על כל אחד צורה אחרת, הוא פשוט בא אליי, אין לי מושג מאיפה זה בא לו, פשוט אומר, אמא, המצאתי מטבע חדש, אז זה באמת דור של אנשים שחושב אחרת, פועל אחרת, הרבה יותר קל, וכמו שדיברתם, יש המון עוד שאלות, והרבה יהיה באמת, עודד, כמו שאמרת, תלוי בנו, באנשים, ותמיד יהיה את האימות בין הפרט לכלל, בין מה טוב לי לאחרים, איפה השליטה אצלי או אצלם, כנראה האמת איפה שבאמת באמצע. בסופו של דבר, באיזשהו איזון בין הדברים, מקווה שנגיע אליו. השאלה היחידה שיש לי, לאור כל מה שדיברתם, האם אונוטוק זה כלכלה שיתופית? ברור. תודה רבה. לילה טוב לכולם. לילה טוב, תודה רבה. לילה טוב, היה מרתק, תודה רבה. תודה לכולם, ממש היה שיח מרתק. תודה רבה.